בעידן הבא מאות בתים נבנים באופן לא חוקי בכפרים ערביים בצפון הארץ. לחלקם קיימים צווי הריסה כבר כמה שנים. משרד הפנים והרשויות המקומיות פשוט לא מקיימות את הצווים. למה? מוקדם יותר שוחחנו עם ישי חמו, רכז צפון בתנועת רגבים. שלום לך. שלום שרה, לך ולצופים. איך אתם ברגבים עוקבים אחרי הבנייה הבלתי חוקית בצפון? אנחנו נמצאים בשטח יום-יום, עוקבים אחרי בנייה לא חוקית ברחבי הצפון וברחבי הארץ בכלל. ישנם מאות בתים ברחבי הצפון שיש עליהם צו הריסה שיפוטי, צווים שלא נאכפים, לעתים שנים ארוכות. כן. ואז מה אתם עושים? הולכים לבתי משפט, רואים בשטח, כן, ממפים? כן, אנחנו פועלים בכמה אפיקים. יש את האפיק המשפטי, שבו כן. אנחנו מנסים להניע את גופי האכיפה לעשות את תפקידם, תפקיד שהם פחות מעוניינים לעשות אותו. יש את החיבור הישיר לשטח, חיבור שבו אנחנו נמצאים בשטח, מתעדים, נמצאים בקשר עם גורמי אכיפה כאלה ואחרים. אוקיי, אז תן לי דוגמאות. דוגמה שעלתה ממש לאחרונה זה ביתו של עבד אכבריה, בית שנמצא בפאתי אום אל-פחם. הבית הזה ספציפית קיים עליו צו הריסה שיפוטי במשך 8 שנים. וואו. 8 שנים בהם המשטרה לא אוכפת את הצו. אני קצת ארחיב ואומר שכדי לממש צו כזה, כן. המשטרה מחויבת לתת סיוע, מה שנקרא בעצם סיוע משטרתי. עכשיו, המשטרה באופן עקבי לא נותנת את הסיוע הזה, וכך קורה גם שהצו, התוקף שלו פוקע, ובית המשפט הולך כלומר, ומעריך. כלומר, אם עיריית אום אל-פחם לצורך העניין מעוניינת לקיים את הצו, היא זו שאמורה להרוס, והמשטרה לא מאבטחת אותם, אז הם פשוט אומרים, אנחנו לא כן, עושים את זה. כן, במקרה הספציפי הזה, המבנה נמצא מחוץ לתחום עיריית אום אל-פחם, ולכן הוא נמצא באחריותו של משרד הפנים. אז למה משרד הפנים לא מבצע את הצו? משרד הפנים לא יכול לבצע את הצו אם לא יקבל סיוע משטרתי. אז למה בעצם... המשטרה לא מאבטחת את עובדי משרד הפנים? למה הם לא עושים את העבודה? למשטרה יש מגוון תירוצים. התירוץ העיקרי, שאיתו גם הכי קשה להתווכח, זה התירוץ המבצעי. כלומר, יש בידינו חומר מידע מודיעיני שמביע על כך שאם תתבצע הריסה בזמן הקרוב, השטח עיוור, כבישים יחסמו וכו'. כן. זהו בעצם טיעון שקשה להתווכח איתו, כי אנחנו לא חשופים למידע. מצד כן, שני, אבל, אם, שיבה... אבל גם אם השטח יבער וכבישים יחסמים, אולי כדאי ששלטון החוק יבצע את מה שהוא צריך לעשות. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים. אנחנו לא מקלים ראש באתגר שעומד לפתחה של המשטרה. יש פה אתגר לא קטן. ואנחנו טוענים יותר מזה, שככל שהזמן יעבור, האתגר הזה ילך ויגדל. כי ככל שהעברייני הבנייה יבינו שהעניין של איום באלימות, הוא זה שמונע מהמשטרה לבצע תפקידה ולספק את הסיוע המשטרתי, כך הם יבינו שזוהי הדרך הנכונה לפעול מבחינתם. טוב, אנחנו רואים שבמקומות אחרים, על כל מרפסת לא חוקית, גם ביהודה ושומרון, אבל גם בירושלים או בתל אביב, מיד יש צווי הריסה שנאכפים. נכון, נכון, ואנחנו בעצם קוראים לשוויון, לשוויון בין האוכלוסייה הערבית לאוכלוסייה היהודית. אנחנו לא מבקשים להפלות אף אחד מהאוכלוסיות האלה, ולכן אם באוכלוסייה היהודית, במגזר היהודי, כל מרפסת שנסגרת בעצם זוכה למענה מיידי של רשויות החוק בכל חומרת הדין, אנחנו מצפים שגם היקפי הבנייה הנרחבים בצפון ובוואדי ערה בפרט יקבלו את אותו יחס מהיר וענייני. כן, ישי חמו, רכז מחוז צפון ברגבים, תמשיך ותעדכן אותנו, תודה רבה לך. תודה רבה לך, שרה. שלום, שלום. תגובת המשטרה, הם אומרים שלטענות אין אחיזה במציאות. אנו מעניקים באופן שוויוני סיוע להריסות בבנייה בלתי חוקית בכל המחוזות. לראיה, 2,500 צווי הריסה שמומשו בשנה החולפת, זה כנראה בכל רחבי הארץ.